אם זו לא מדינה יהודית, אין לה זכות קיום כאן. מה שאריה ביקש לומר לכם הוא, אם זו לא מדינה יהודית, אין לכם, לנו, לכולנו, זכות קיום כאן. הסיפור הזה נמצא אצל עגנון, אבל אבא שלי פיתח אותו, לכן את המחצית השנייה, מה שאבא שלי כתב על זה, אני אביא אחר כך. עגנון מספר על מלך שהיה לו סוס. הכי סוס בעולם, באמת גבוה בלונדיני, הכי מהיר, עם שושלת יוחסין עד אורבות שלמה המלך, אין לו מחיר בכלל, אי אפשר לבטח אותו, והוא פחד שיגנבו לו את הסוס. אז הוא בנה אורבה מבטון, ושם דלתות מברזל, ושערים, ומנעולים מפלדה, ועדיין פחד שיבוא גנב ויפרוץ את המנעולים ויגנוב לו את הסוס. אז הוא לקח סטודנט, משהו, ואמר לו, אתה שומר. נתן לו כיסא, הושיב אותו בפתח האורווה, אמר לו, כל הלילה, אתה יושב כאן, לא זז, משגיח שלא יגנבו את הסוס. כתוב, ובלילה הוא נדדה שנת המלך. על המלך הזה נאמר, הוא לא הצליח להירדם, כי הוא חשב שמה שומר נרדם, ובא גנב, פרץ את המנעולים, לקח לו את הסוס, אז הוא ירד לבדוק שמירה. הוא יורד, הוא היה בחור יושב ער כציפור דרור. מתבונן ניחכו. אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה בשביל לא להירדם? אמר לו, בשביל לא להירדם אני מעסיק את עצמי במחשבות פילוסופיות. הוא אומר, יפה מאוד. תן לי דוגמה למחשבה פילוסופית כזאת. הוא אומר, למשל, חשבתי, כשאני אוכל בייגלה, לאן נעלם החור? המלך היה מאושר. אמר לו, תמשיך ככה. ככה תמשיך. למחרת הוא עדיין מודאג, הוא עוד פעם יורד לבדוק שמירה, הוא רואה, לא ישן, יושב. אומר לו, על מה אתה חושב הלילה? הוא אומר, הלילה שמתי לב לתופעה מאוד מעניינת, כשאני חופר גומה בחול, ואחר כך מחזיר אותה, חסר חול. ניסיתם את זה פעם? לאן נעלם החול החסר? המלך היה מאושר. יש לו שומר ופיזיקאי ופילוסוף ואידיוט ושומר בכרטיס אחד. תמשיך ככה. בלילה השלישי הוא עוד פעם בודק, שמירה, הבחור יושב ולא ישן. אומר לו, על מה אתה חושב הלילה? אומר, הלילה באמת שמתי לב לתופעה מאוד מעניינת. אורווה מבטון, שערים מברזל, מנעולים מפלדה, שומר, איך הם הצליחו לגנוב את הסוס? אומר א' ב' יהושע, נוצרה כאן זהות חדשה, ישראלית, והמדינה צריכה להיות שלהם, של האזרחים הישראלים. זו הזהות הלאומית של האזרחים, ישראלים. א' ב' יהושע אומר שהיהדות היא בעצם לאום, היא לא דת, ולכן אסור לומר בנשימה אחת, יהודים, נוצרים ומוסלמים, אלא צריך להגיד, מוסלמים, נוצרים ויהודים דתיים. כי אם ההגדרה היא לאום, מה העניין חיבורם לקבוצה של דתות? נוצרים, מוסלמים ויהודים דתיים. אפילו הסרבול הזה הוא מלאכותי ומעמיד את כל ההגדרה באור מגוחך כמעט, כי אם כן, מה הקשר בין יהודי ישראלי חילוני וחסיד סאטמר בברוקלין? אחד הישראלי, הוא לשיטתו של א' ב' יהושע, בן הלאום הישראלי. השני הוא בן הלאום האמריקאי. מה הקשר ביניהם? בהנחה שא' ב' יהושע הוא לא גזעני והוא ציוני, ואני מאלה שאומרים שא' ב' יהושע הוא בוודאי ציוני, לא הפך לפוסט ציוני, האם היהודי החילוני הישראלי הוא בן הלאום הישראלי, והאם יש לו קשר לאומי ליהודי צרפתי? ההתפתלות הזאת, הערבים יגדירו אותנו כדת בלבד ולא כלאום. א' ב' יהושע וגרשום שוקם, לאום בלבד. אין לנו קשר אל הדת. השתחררנו מהדת. אנחנו, אין לנו חלק ונחלה בתלמוד ובגמרא. זה לא מעניין אותה. אבל הבעיה היא שהיהדות היא צירוף ייחודי של דת ולאום שאינו ניתן להפרדה. מי שמנסה לאמץ רק חצי מההגדרה הזאת, נתקל באנומליות בלתי ניתנות לפתרון.
כשאלף בית יהושע רוצה ליצור כאן לאום ישראלי חדש, על ידי התבוללות עם הערבים וכל מי שיהיה כאן, לפני שממציאים תיאוריות, כדאי לשאול את הערבים אם הם רוצים. נדמה לי שאין לו הרבה פרטנרים לעניין הזה של ערביי ישראל שרוצים להתבולל וליצור כאן איזה לאום. שואלים את הערבים בישראל מה הלאום שלהם, הם יגידו ערבים או פלסטינאים. הם לא יגידו ישראלים, הם יגידו האזרחות של ישראלית. אני אזרח המדינה הזאת, זו המסגרת המדינתית, אבל היא לא הלאום שלי. הם לא רוצים להתאמה, הם לא רוצים להתבולל. ואמרנו גם גרשון שורקם ב-1985 כותב מאמר מעניין על הכללה של עזרא, והוא אומר כשעזרא חולל את המהפכה הדתית שלו, הוא בעצם קבע שהנישואים והגירושים בישראל יהיו דתיים, וזה בא בירושה עד למדינת ישראל, שאימצה בהתלהבות את העניין הזה. ובישראל, כידוע לכם, רק המוסדות הדתיים של היהודים, של המוסלמים, של הנוצרים, הם שרשאים לתת חופה וקידושין וגירושים. והוא אומר, הדרך היחידה להקים כאן לאום ישראלי, להתבולל, היא לבטל את מוסדות הדת האלה. גרשון שוקן כותב ב-85 מאמר על קללת עזרא, והוא אומר, אנחנו צריכים לבטל את כל המוסדות הדתיים האלה, אחרת לא נוכל להתבולל. וגם אין לו שום דבר נגד נישואי התערובת, ואנחנו יודעים שאלה מגיעים היום במערב ל-70%. כלומר, הוא רוצה לראות בהכחדותו של העם היהודי כפי שהוא, וביצירה של איזו ישות חדשה, ישראלית, שעד היום לא הייתה קיימת. ואפשר לתמוע איך אדם שהוא ומשפחתו נמלטו מגרמניה, והיהודים שם לא הצליחו להתאמה בתרבות של קאנט וגטה, איך הוא מקווה להתאמה בתרבות של חאג' אמין אל-חוסייני וערפאת בארץ ישראל. ואם אנחנו תובעים את הזכות על הארץ רק בשם זכות ההגדרה העצמית, אנחנו נותנים בהכרח לגיטימציה גם לתביעה הערבית הדומה. ולכן אני לא אסתפק בהרהורי ליבי מן השוליים של הימין הסהרורי. רות גביזון, ממייסדי התנועה לזכויות האזרח, בוודאי דברים חשובים לה, כותבת, שומה על ישראל דווקא לשמור על מאפייניה היהודיים, היות שהיא מחויבת לבטא את העדפותיהם הבסיסיות ביותר של רוב אזרחיה. אלה הרוצים שנוסיף להיות מדינתו של העם היהודי. והיא מסבירה לכל הפוסט-ציונים והאנטי-ציונים, הדרישה מן העם היהודי לוותר על קיומה של מדינה יהודית פירושה תביעה להתאבדות לאומית. עכשיו, מי שאומר שאנחנו לא צריכים להגדיר את מדינת ישראל כמדינה יהודית כי אנחנו פוגעים ברגשותיהם של הערבים ובזכויותיהם להגדרה עצמית, חלק מזכויות היסוד, זה אגב לא חלק מזכויות היסוד, זכויות היסוד הן אחרות, אבל נניח שכוללים בהם, ולכן אולי ראוי, כמו שאמר בן ציון דינור, איש מפאי, לא איזה בית יהודי או בית לאומי או חירות, שאמר לערבים בארץ ישראל כל הזכויות, אבל שום זכויות על ארץ ישראל, או להידרש להצעתו של אביגדור ליברמן לערבים, אתם יודעים מה? אנחנו לא נגרש אתכם. אנחנו נעביר אתכם עם הבתים שלכם, תיר, הטייבה, המשולש, שיש לו כל מיני תוכניות כאלה, לתחומיה של המדינה הפלסטינית. אם באמת זכות ההגדרה העצמית הלאומית חשובה להם מאוד, הם היו צריכים לקפוץ על ההצעה בשתי ידיים. לא ראיתי קפיצות. באמת לא ראיתי קפיצות. להפך, הם תוקפים אותו בחריפות רבה. כלומר, נוח להם לבוא לתבוע זכויות בתוך מדינת ישראל ולהשמיץ אותנו ולהאשים אותנו, אבל לעבור לחיות תחת דגל שלהם, בלי לזוז מהבית, הם עוברים על אדמותיהם. זה כנראה לא ממש מלהיב אותם כפי, ותמונת הראי, אותם יהודים, מיליונים של יהודים שחיים בעולם תחת דגל אנגליה או ארצות הברית, והם אומרים, אולי יש לי אפשרות לחיות במדינת לאום שלי, אבל אני מעדיף את הנוחות, את ההטבות הכספיות, את הרווחה שיש לי במדינות המערב, על פני חיים תחת הדגל. כלומר, העניין הזה של מיצוי שלם של זכויות לאומיות לא קיים אצלנו באופן גורף, ובוודאי גם לא אצל ערביי ישראל.
רות גביזון כותבת, כל עוד השמירה על אופייה היהודי של המדינה אינה פוגעת בזכויות האדם של ערביי ישראל, וכל עוד רק באמצעותה ניתן לבטא, באמצעותה של מדינה יהודית, ניתן לבטא זכויות מסוימות של היהודים, יש הצדקה לקיומה של מדינה יהודית. רות גביזון מרבה לדבר על כך שההצדקה לזכות הזאת, לקיים כאן מדינה יהודית ולא רק מדינת יהודים, היא זכות דמוגרפית, אנחנו פה הרוב. אבל היא אומרת שגם כשהיינו מיעוט, הייתה לנו זכות לחתור להקמת מדינה. לא הייתה לנו זכות להגשים את זה בכוח הזרוע. היא אומרת, גם לערבים היה זכות לחתור למדינה כזאת, לפעול באמצעים דיפלומטיים, ברגע שהם הלכו לאלימות, ברגע שהם פתחו במאורעות, אחר כך במלחמת העצמאות, במלחמת השחרור, הם איבדו את הזכות הזאת, ואינם יכולים לבוא בטענות על כישלונם. הציונות הייתה חייבת להשתחרר מהכבלים של הגטו, מהכבלים של בית המדרש, מהציפייה הפסיבית למשיח, כי אלה היו החרדים. ואז כשהיא ניתקת מבית המדרש, כשהיא ניתקת ממסורת בית אבא, היא בהכרח מביאה בכנפיה הציונות גם די יהודיזציה של המדינה, של המדינה בדרך ואחר כך של המדינה. כי היהדות התקשרה לגלות, היא הייתה נטל, ואם אנחנו רוצים להיות עם נורמלי, אנחנו צריכים להשתחרר מכל אלה. ואז השלב הלוגי הבא, אחרי שהשתחררנו מהיהדות, הוא להשתחרר גם מהציונות. כי אם אנחנו רוצים להיות מדינה נורמלית, מדינה שדואגת לאזרחים שלה. אבל מדינת ישראל היא לא מדינה נורמלית בהגדרה. זו המדינה היחידה בעולם שקיימת לא רק למען אזרחיה. זה לא פונקציה שלטונית בין טריטוריה ואזרחים. זו מדינה שבהגדרתה, בייעודה, בהצדקות להקמתה קמה בשביל כל היהודים בעולם, גם אם עדיין לא רוצים לבוא. אבל אנחנו ציונים, אנחנו מאמינים שהם יבואו. ולפיכך כבר בהגדרה, מדינת ישראל היא לא מדינה נורמלית. העם היהודי הוא לא עם נורמלי. אין עם שיש מקבילה להיסטוריה של העם היהודי. המצרים עתיקים יותר, אבל אין שום קשר בין מצרים הפרעונית והמצרים של היום. ואולי גם הסינים עתיקים יותר, אבל לא החריבו אותם והגלו אותם והחזירו אותם וחזרו וחזרו ונחרבו וחזרו וגלו, ושלוש שנים אחרי השמדת יהודי אירופה מקימים כאן מדינה שהיא לתפארת. אין לזה מקבילה היסטורית. אז אנחנו לא רק מדינה לא נורמלית, אנחנו גם עם לא נורמלי. הציונות היא תנועת שחרור לאומית לא נורמלית. תראו, האיטלקים כשרצו תנועת שחרור לאומית היו צריכים לאסוף נשק, להשיג גריבלדי או מציני מאיזשהו מקום, חולצות אדומות, מגרשים את האוסטרים, מגרשים את הצרפתים, היידה, יש. תנועת השחרור של העם היהודי לא יכולה להסתפק בגירוש הכובש, כי אנחנו לא פה. יש לה מטרה כפולה, אנחנו צריכים לכנס את כל התפוצות, ואז לשחרר בדרכים מדיניות או צבאיות, את המולדת הכבושה בידי כובשים זרים. אז אנחנו גם תנועת שחרור שאין לה מקבילות. עכשיו, כשיש שלושה מטורפים כאלה במשפחה, איך נהיה מדינה נורמלית? גנטית זה לא עובד. אמרנו, עם שלוש אנומליות כאלה, זה אולי ריאקציה מובנת בשם חתירה לנורמליות שרבים רוצים בהם כאן. איך לא נבין את אלה שרוצים להפוך את מדינת ישראל ממדינה יהודית למדינת יהודים, סתם יהודים שחיים, עובדים, רוצים לחיות בשקט. תעזוב אותי מאידיאולוגיה, תעזוב אותי מהיסטוריה, תעזוב אותי מזכותנו, תעזוב אותי מציפיות משיחיות לעתיד. יש, והזכרנו כבר את זה, כאלה שלא עצרו בשלילת דמותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. ורוצים שתהיה מדינת יהודים. יש כאלה שהלכו עוד צעד, והם רוצים ישראליזציה של המדינה הזאת, כלומר, כל תושביה, בדרך של תמיעה והתבוללות ויצירת ישות חדשה, מין חימרה. במיתולוגיה היוונית, יצור שמורכב מכמה יצורים, אבל תזכרו שגם במיתולוגיה היוונית זה היה מפלצת, זה לא היה משהו נחמד.
מילה מחויבת על על אופי המהפכה הציונית שאנחנו חווינו במאה השנים האחרונות. אפשר להמשיל אותה לטיל רב שלבי. השלב הראשון שהאיץ את הקונסטרוקציה הענקית הזאת, היה של הציונות ההרצליאנית, הציונות החילונית, שהביאה אותו עד להקמת המדינה. עוד קצת הלאה. ואז, כפי שאמרתי בהתחלה, דומה שנגמר הדלק. והקולות שקוראים לנורמליזציה, לישראליזציה, להשתחרר ממדינה יהודית, הולכים וגוברים. הכוח להגשים את מטרות הציונות, אזל. אבל למזלנו זה טיל רב שלבי. וכשהלך ודאך כוחה של הציונות הסוציאליסטית, ניצת המנוע של הציונות הדתית. אולי בפרש פאזה של כמה שנים, ויש עוד חפיפה, ועוד יש מלחמת תרבות מובנת לגמרי. אבל אם נרצה או לא נרצה, הם העתיד. 50 שנה, 100 שנה, רוב היהודים בארץ יהיו חרדים או דתיים לאומיים. גם הציונות הדתית הייתה צריכה לשבור את חומות הגטו החרדי בשביל לצאת, להשתחרר, ליצור את מה שהם יצרו. אבל הם יצאו לדרך עם מטען. זה לא מה שאמר מאיר ירי, רצינו לגדל אפיקורסים וגידלנו בורים. הם באים לדרך הזאת טעונים מטען יהודי. ולכן אני אופטימי מאוד. גם כשהקיבוצים מתפוררים. גם כשהציונות הסוציאליסטית איבדה מכוחה, גם כשהציונות החילונית שהקימה את המדינה הזאת עושה רושם שקצת איבדה דרך, אני אופטימי כי יש מהפכה אידיאולוגית, ואנשים שיצרו דברים לא רק ברמה רעיונית, אלא הקימו את ההתיישבות ביהודה ושומרון, ששמה לעל את כל הכוונות להקים כאן, בשם הדמוגרפיה כמובן, מדינה פלסטינית בלב המולדת שלי. כלומר, נדלק עוד שלב במהפכה הזאת, אין לנו פרספקטיבה כמובן להעריך מה תהיה ההשפעה שלו ולכמה זמן, אבל אם אני רואה את התהליך הרב שלבי, הם הדור הבא. אין לי ספק שישראל צריכה להיות מדינה יהודית, ולכן אני אופטימי כשאני רואה מי הכוחות הממשיכים בדרך הזו. אצל אבא שלי, עליו השלום, בבית היה ספר כזה שמן, אולי 800 עמודים, של חיים בר דרומה, שנקרא וזה גבול הארץ. ואבא שלי הסביר לי שאם זה היה פשוט, עמוד אחד היה מספיק. אז את צודקת לגמרי, הגבולות עברו שינויים היסטוריים, כמו איזה מין אקורדיון, התכווצו, התרחבו. עכשיו, אני באמת, 10 שנים אמרת, הייתי בכנסת, איך הזמן עובר, לא זוכר מה עשיתי שם כל הזמן, אבל אני באמת בעיקר עסקתי בכנסת ברפואה מונעת. כלומר, כל יום משמונה עד עשר, השתדלתי למנוע את הקמתה של המדינה הפלסטינית, ואחר כך עשיתי עבודות לתועלת הציבור. אבל כל הזמן הייתי באופוזיציה. כל הזמן באופוזיציה. לא משנה מי בשלטון, אני באופוזיציה. זה עניין גנטי. עכשיו, כל השנים אני נלחם במדינה פלסטינית, וזה מעייף. ולכן, אני אזרום איתך. אני בעד שתי מדינות לשני עמים. אני בעד סיום הכיבוש. חד משמעית, עד שלא נסיים את הכיבוש המוסלמי של ארץ ישראל לא יהיה פה שקט, ושתי מדינות לשני עמים אני בעד, אבל יש כבר מדינה פלסטינית, מי שאמר את המשפט, ירדן היא פלסטין, ופלסטין היא ירדן, וכל מי שאומר אחרת הוא בוגד, היה המלך חוסיין עליו השלום והברכה, לא אני. כלומר, יש להם מדינה שהיא 75% מהבית הלאומי שהובטח לנו בימי המנדט. 70% מהאוכלוסייה שלהם פלסטינים, והם רוצים עוד אחת. למה? למה במולדת שלי? אני מוותר ויתור היסטורי, אין לי סמכות ואין לי מנדט. אבל נחלת גד ראובן וחצי המנשה תישאר לדור הבא, או לימות המשיח. אם אני מוותר על חברון ועל בית לחם, מה אני עושה פה בפלשת? על ערס האומה אני מוותר, אז באמת מה אני מחפש כאן? הערבים מסתכלים עלינו איך ויתרנו על ריבונות במקום שאנחנו טוענים שהוא הקדוש ביותר לעם היהודי, הר הבית. הם אומרים אלה סוג של צלבנים, אם זה המקום שהם עצמם אומרים שהוא הכי חשוב להם והם נותנים לנו את המפתחות, עוד 50 שנה נטטה אותם.
עם שמבטר על המולדת שלו מרצונו, עם לא נורמלי, אמרתי לכם קודם. כן, בבקשה. אני יכול לפרט בפניכם את התוכנית המדינית ולמה הרצל לא ראה ערבים וז'בוטינסקי כן ראה ערבים. בכל זאת, הפרש של דור, הפרש של חיים בארץ, הפרש מציאות. הרצל ביקר בארץ לימים אחדים, ז'בוטינסקי חי בארץ עד שהוגלה, הוא הכיר את הדבר הזה. הרצל כמעט ולא מתייחס לשאלה הערבית כשאלה קרדינלית. אבל ז'בוטינסקי מתמודד איתה, ומתמודד איתה בנוסחת האוטונומיה שלו, אבל נוסחת האוטונומיה של ז'בוטינסקי היא תחת ריבונות של המדינה היהודית. לא כמו בגין שהציע משהו הרבה יותר ארטילאי, ונדמה לי שהבין את הנזק, ובמקום את דיין שלח את בורג לשיחות האוטונומיה, כדי שימסמס אותם והשיחות עלו על סרטון. הוא לא באמת רצה להתקדם. אם יש שאלה לגבי בגין, למשל, מה קרה למנחם בגין? איך האידיאולוג הגדול של ארץ ישראל השלמה פתאום נותן את כל סיני? לא קרה לו הרבה. סיני מבחינתו אף פעם לא היה חלק ממדינת ישראל, מארץ ישראל ההיסטורית, כי הוא מקדש את מפת המנדט ולא את מפת ברית בין הבתרים. הוויתור האידיאולוגי הגדול של בגין הוא באמת בתוכנית האוטונומיה, שהוא מכיר בזכויותיהם הלגיטימיות של הפלסטינים שם, והוא הבין את חומרת העניין. בגין עצמו, בפרוטוקול ממשלה מ-18 ביוני 67, אומר כל מי שתומך באוטונומיה לערביי ישראל, מקים מדינה פלסטין. כלומר, הוא מודע לדברים האלה, הוא התחרט, הוא ניסה לעכב את זה, ואחר כך באה לו מלחמה אחרת והוא ירד מהבמה. ואני לא יכול להיכנס כאן לסוגיות של ביטחון לאומי, ואני גם לא רוצה להיכנס לסוגיות של ביטחון לאומי. כשאני אומר, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, על פי תורת ישראל, אני רואה שאנשים מפתחים בעיה אורתופדית. כלומר, הם מתחילים להרים את הצוואר ולראות אם אני חובש כיפה. תראו, זאת אנומליה, עוד אחת, לא דיברנו עליה. מי מדבר? אני אומר, אני לא מוכן לוותר על גרגר אדמה אחד של ארץ ישראל. כלומר, אני דתי ופנאט, פר הגדרה. מי מדבר ככה? רק דתי. כשמרגרט תאצ'ר לא ויתרה על פוקלנד, מישהו שאל אם היא דתייה? היא אמרה, אף אחד לא יעיז לגוע בגרגר אדמה אנגלית. כשלנין לא היה מוכן לוותר על האיים הקירילים או הלאוטים, ולא היה מוכן לקבל 50 מיליון דולר מיפן, כשרוסיה מתה מרעב, מישהו שאל אם לנין דתי? רק אצלנו, רק בעם היהודי, מי שאומר, אני לא מוכן לוותר על גרגר אדמה מהמולדת שלי, הוא דתי או פנאטי. אז ברגע שאתה אומר שאתה מוכן לוותר על חלק מהמולדת שלך, לדעתי, החלשת מאוד, לא את הטיעונים הביטחוניים והכלכליים, אלא את ההצדקה. שום עם בעולם, אני לא מכיר שום עם בעולם שלא הובס במלחמה שהיה מוכן לוותר על חלקים ממולדתו. לא מכיר, אולי יש דוגמאות. וכאן אני חייב לכם את המשך הסיפור. זכרתי שזה לא טריוויאלי בגיל. אבא שלי אמר, הסיפור הזה על המלך והסוס, ואיך זה הם הצליחו לגנוב את הסוס. זה לא מלך ולא סוס ולא... משל ונמשל. משל לעם ישראל ולארץ ישראל. העם היהודי היה מפוזר בגולה. 70 מדינה ולשון. היינו כלום. אבק אדם. כל מי שרצה להתעלל בנו, התעלל בנו. רצה הצאר לארגן פוגרום, פוגרום. רצו פרדיננד ואיזבלה להגלות, הגלו. רצו הגרמנים להשמיד, השמידו. לא מיחו בידם. לא הייתה לנו מדינה, לא הייתה לנו צבא. קיום עלוב של פליטים שבורחים ממקום למקום. אבל בקיום העלוב הזה של יהודים, 2000 שנה בגולה, הם שימרו אמת פשוטה מאוד, טריוויאלית ממש לגביהם. אי שם במרחק מחכה להם ארץ ישראל, והיא שלהם, והם עתידים לשוב אליה.
בחסדי השם ובחסדי הציונות. ואולי עוד כמה גורמים התערבו. חזרנו. הקמנו מדינה. יש לנו צבא. בנינו רובה מבטון ושערים מפלדה, ויש לנו שומר, וגנבו לנו את הסוס. חצי מהאנשים שמסתובבים בארץ פה לא בטוחים שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. הם מדברים על הנרטיב הערבי. היא גם שלהם, גם להם יש איזה זכויות היסטוריות. גנבו את הסוס דווקא כשהיו לנו לכאורה התנאים הטובים ביותר לשמור עליו. העתיד בארץ ישראל שייך לאלה שלא גנבו להם את הסוס. לאלה שיודעים שאנחנו כאן בצדק מלא, בדין, ולא בזכות איזה רוב דמוגרפי, או בזכות החלטת שהיום החליטו ככה, או מחר יחליטו אחרת. תודה רבה.